האם גם אתה אחד מאותם יזמים או בעלי עסקים המתקשים לשמר או לשפר את רמת החיים שלהם? חושב שאתה ראוי להיות במקום אחר לחלוטין מזה שאתה נמצא בו כעת? מרגיש שאתה שווה יותר? ברוך הבא למונופולי, פורטל העסקים שבו אתה יכול לקנות את העסק הבא שלך, למכור עסק קיים, או למצוא את המקום האידיאלי למימוש ההזדמנות העסקית המושלמת עבורך. עם מונופולי אתה יכול להופיע אל מול אור הזרקורים על הבמה המרכזית ולמכור את העסק שלך בקלות לקונה האופטימלי מתוך קהל יעד של אלפי קונים פוטנציאליים המעוניינים בו. אתה יכול לחפש ולמצוא בקלות ובמהירות עסקים לוהטים על המדף ולאתר הזדמנויות חכמות להשקעה. אולי אף תמצא את העסק שתמיד חלמת עליו? עם קצת עזרה מאתר מונופולי, אתה יכול לחיות את החיים שתמיד רצית. השג החזר השקעה גבוה על ההשקעה שלך, ושמור את הזמן היקר שלך לדברים החשובים באמת. הצטרף לאלפי עסקים ישראלים הממנפים את הכוח הגדול שבפלטפורמה של מונופולי. אזהרה, השימוש במונופולי ממכר. היכנס ותבין בעצמך.